וריח של מנגל, החלטנו להכין ארוחה צמחונית ישראלית של פלאפל, חומוס, סלט, חמוצים ומיץ תפוזים. וכמובן אם מומלץ לעשות צ'יפס לבד, אנחנו קנינו מוכן, זה עולה 10 שקלים, חוסך הרבה עבודה, יש לנו אפילו מכשיר שחותך צ'יפסים, אבל לא היה לנו תפוח אדמה, אז קנינו תפוח אדמה קפוא. פטרוזיליה, כוסברה, בצל, שום, פלפל, פלפל שחור, טחון, נכון, סודה לשתייה, אבקת מרק, עוף, פרווה, שמן זית, פירורי לחם, והכי חשוב, גרגירי חומוס, שיש לנו אותם 12 שעות לפחות במים, זה קצת מבאס כי זה לא מתכון מיידי, אבל אפשרי בהחלט, רק להכניס יום לפני בתוך המים. ותכף מיכל תשים את המצרכים, בואי תשים אותם במעבד מזון. קודם כל פטרוזיליה, ז'קי, כוסברה. כן, לא לתת בלהב, זה מסוכן. שום, לא רואה אותך שום פעם בסדר. רבע כפית אבקת פרק ופפריקה כמובן. שתי כפיות אבקת סודה לשתייה. עוד אחד. איזה יופי של עיסה ירוקה יצא לנו. אני מנסה כמה שיותר. כדאי לטעום אותה. מספיק מלוח, מצוין. פירורי לחם. בעצם אנחנו צריכים את זה שזה יסמיך את זה קצת. זהו, מספיק. אני רוצה עכשיו לעשות כדורי פלאפל. כן, ומיכל יודעת לעשות כדורים ממש מושלמים. יאללה, תהני מהסליים. יש גם מכשיר כזה שמכין כדורים, אבל לנו אין, אז אנחנו נכין עם הידיים. תראי לכדור? לא, אני מפרקת את הכדור. איזה יופי! אני עושה אותו גודל של הכדורים, כי אז יהיה פעפל יותר משהו. יותר משהו. ויותר גודל. ואנחנו בינתיים נחמם שמן. ממש לעשר דקות להכניס את זה למקפיא בשביל שהם יתגבשו. בספט הכנו שייק פירות. את כל החלב אפשר לדלל את זה מים, אפשר להוסיף מיץ תפוחים, מיץ תפוזים, סוכר. בזמן שהפלאפל מתבשל אנחנו נכין עוגת שוקולד הכי פשוטה, שהיא בעצם מוכנה, רק מוספים ביצים ושמן ומרגרינה, והיא מוכנה להיכנס לתנור. כן, מה אנחנו מוספים עכשיו? מים חמים. 3/4 כוס מים. ותכף אנחנו נשים מרגרינה בתוך המיקרו ונוסיף אותה בינתיים, תסתובבי את זה. חשוב לערבב טוב טוב שלא יהיו בושים. עכשיו אמא שלי הולכת לשפוך מרגרינה. מרגרינה יש על שמן, אבל אני מעדיפה או חימה או מרגרינה, אין לנו חימה, שמה מרגרינה. שמנו את כל המצרכים, 20 דקות 180 במעלות בתנור, וזה מוכן, יופי של עוגה. זה פלאפל, זה טחינה, זה צ'יפס, זה פוזים, זה פלפל שחור טחון. זה פיתה. וזה חומוס. בדאבון, תמלאו לכם את הפיתה. ופלאפל וצ'יפס. יאללה, שימי. שימי גם קצת סלט, קצת חמוצים. פלאפל. אבל יש כאלו יותר משולמים. אז
במקום לעשות על האש ולשרוף מלא חיות, עשינו ארוחה ישראלית פשוטה. פיטה. מרכיבה לך פיטה. בואי תראי לך את אוכלת. את שמה בתוך הפיטה, אבל את בעצם מוציאה. Yeah.